In the wake of the kidnapping of the 3 yeshiva youths, high-ranking Israeli politicians and large numbers of Israeli citizens have made calls for revenge in their speech and on Facebook. Despite fears that a nationalist revenge attack would take place, the shocking brutality of the murder of East Jerusalem Palestinian Mohammed Abu Khdeir in the morning hours after the funeral of Eyal, Naftali, and Gilad threw Jerusalem into a state of upheaval. ירושלים בערה אתמול, שריפות כילו חלקות יער, חום בלתי נסבל והפגנות לוהטות ברחובה הראשי של שועפאט במזרח העיר, לא רחוק מגדר ההפרדה. مش كويس الأرجشة هذه من اليهود منهم هذول اللي عملوا هيك إرهابيين. هم بيحكوا بس عن العرب إرهابيين. اللي بيعمل هيك مع ولد صغير وبأخذوه بالسيارة وبهربوا فيه وبيحرقوه وبيذبحوه هذا إرهابي مظبوط. מאז שעות הבוקר ועד עתה לא נרגעו המהומות בכפר שועפאט בעקבות מציאת גופתו של הנער בן ה-16 בין הכפר לפנות בוקר. עשרות מפגינים עדיין נותרו בשטח ומתעמתים עם כוחות המשטרה שנעזרים באמצעים לפיזור הפגנות. هذه رايح يصير انتفاضة أكبر من الأولى والثانية وبصير أكثر من هيك. لأن أنتوا الحكومة هيك بدها، إسرائيل بدها هيك، المستوطنين بدهم هيك. وزيهو אני לא יכול לדבר יותר. כולם חושבים שזה נקמה, כולם אומרים זה נקמה, בגלל הנערים שירצו, אחד מול אחד אתה מבין, אתה יודע את זה. במשטרה לא קיבלו החלטה, כי עדיין בחקירה, אבל אתה יודע. מצב קשה, זה לא קל על המשפחה, זה רצח, שרפו אותו, ואני מקווה שיהיה ברור הכל בשעות הקרובות. בכל מקרה זה נגמר בשלוש תחנות הרכבת הקלה שהושחתו, מספר פצועים מקרב המפגינים ושני צלמי עיתונות שפונו לטיפול רפואי כתוצאה מירי השוטרים. העם התחיל להתעורר ולהבין שאם הוא ישתוק, החושך ישלוט פה. באותה השעה בכיכר החתולות שבירושלים המערבית התקיימה הפגנה גדולה נגד הקריאות לנקמה המציפות את המרחב הציבורי עקב רצח הנערים וסלידה מהמניע הלאומני של רצח הנער אבו ח'דיר כפי שמסתמן. לפני שיהיה פה פיצוץ שאנחנו לא נצליח להשתלט עליו, של אלימות ושל כעס ושל שנאה, אנחנו רוצים קצת להרגיע את הרוחות ולהגיד שיש דרך אחרת להתמודד גם ברגע הקשה הזה. הזמנו חברי כנסת מכל הקשת הפוליטית, הגיעו מי שהגיעו. אנחנו היינו שמחים למשל לראות אם היה פה גם ח"כ ערבי וגם ח"כ ימני, לאט לאט. מתבצעים פשעי שנאה כנגד ערבים לא מאתמול בערב בירושלים, תקופה מאוד ארוכה, זה עובר לנו מעל הראש. אירוע שהתבצע בבית עין, בסינג'יל, פה בכיכר החתולות, בכיכר ציון, אנשים נפצעו קשה, אנשים נהרגו. אנחנו צריכים להיות שותפים לצער שלהם, הם צריכים להיות שותפים לצער שלנו, ואז אולי יש סיכוי לחיים משותפים. בירושלים כל כמה זמן שקורה משהו אז העיר בוערת וכולם באים לפה, וגם אנשים שהעיר הזו אולי פחות חשובה להם כתושבים באים פשוט להכתיב אג'נדה, לכבוש. אני חושבת שדברים כאלה עלולים להבריח את המדינה שלנו חזרה, לא רק את ירושלים. מירושלים תבוא הבשורה, ואם זה לא יצליח פה זה לא יצליח באף מקום. אם הייתי פלסטינית שגרה בשועפאט, גם הייתי מארגנת הפגנה של תג מאיר שתכניס את האנשים הקיצוניים לאותה משבצת שמגדירה אותם כקיצוניים. לאחר כישלון הטיפול ברצח הנערים החטופים, במשטרה ובשב"כ עושים מאמצים מוגברים לאתר את הרוצחים של גלעד, נפתלי ואייל, כמו גם את רוצחיו של מוחמד. האינטרס הראשוני משני הצדדים הוא להוריד את גובה הלהבות של סבב הרציחות הנוכחי, וזה יהיה חייב להיות מגובה בהתחממות בתהליך המדיני.